חברים, היום אנחנו בסרטון של ספורט. ספורט זה דברים נורא חשובים לגוף, לבריאות, ואל תשכחו לתת לייק לסרטון ותנו בסאב. כן. תכיר עוד חבר שלי אליהו. עכשיו יש לנו פה ארגז של משחקי ספורט. ארגז, עכשיו אנחנו צריכים להוריד אותו ללמטה. אולי לא את כולו. אבל קודם כל, לפני שאנחנו נוריד, בואו נראה איזה משחקים יש פה. עכשיו אנחנו פה. הנה, נשב לנו בנחת. הנה ארגז. תסתכלו, יש לנו כזה, אוי, שנייה, כדור. טוב, נעבור את זה. יש לנו פה מתקות נחמדות. שבאיזשהו שלב בסרטון נשחק איתם. וזה, אתם מכירים פריזי ששולחים ככה? אז זה חבל שעוד מעט נשבר, שמודד גם. חבל. חכו לי שנייה, אני מביא משהו. הנה כדורים נחמדים, אפשר להקפיץ כדור טניס. אחרי שליאור הולך להביא את הפתעה. זה פריסבי באמת גמיש מאוד. תראו שאפשר לזרוק. וואי. לא מצאתי שם שום כדור, אבל מצאתי את פריסבי. הנה פריסבי. זה פריסבי ממש גמיש שזורקים אותו, כמו שאמרתי לכם. וגם באיזשהו שלב נשחק איתו. כן, אפשר לעשות כאילו עושה. וואי. עכשיו אני כולה. הנה יש לנו פה כדור, וזה גם לפריסבי, הסתכלו. תראו. פינג פונג. ממש ערכה שגם מעולה. איתו נשחק. כן, ערכה נורא מעולה. מעוליסטית. עם כדורים. אני מציע לכם לקנות את זה גם. יש לנו פה, הנה, כדור. מתקות. למתקות, תסתכלו. שנייה, אני מביא את המתקה נכונה. הנה, תסתכלו. טוב, עכשיו אין זמן. נראה לכם כשנהיה בחוץ, בשטח פתוח. ושם נוכל לעשות את כל הפעילות. יש לנו פה גם כפפות שוער. וגם נשחק כדורגל עם זה. וזה כדור בייסבול אנחנו לא נראה לי נצטרך אותו. כן. אז נביא אותו לאחד הצופים בטח. לא... אתה יודע, הוא משומש. וזה כזה. הראינו לכם ממש. הנה, אפשר לעשות איתו מסירות. בואו נראה לכם דוגמה. כדור. קח את הכדור השחור, איפה? הנה. תסתכלו איך אנחנו עושים את המסירות. גו. אוי. תביא, אני אתחיל. זה קשה, זה קשה. תסתכלו. יאללה. וואי, מה היא גבוה. יאללה, אין לנו כל כך הרבה זמן. אז אנחנו יוצאים. תעשי עצור לחלק הבא. כן, נראה לי שאולי יהיה עוד סרטון אחרי זה, אבל בואו נעצור ונמשיך את הסרטון. אם לא יהיה זמן, נעשה, בקיצור, סרטון 2 של הספורט שלנו. חבר'ה, יצאנו החוצה. יש פה רוח ובדיוק. אתמול היה גשם זלעפות. תראו, הכל פה ממש רטוב, אבל נסתדר. אנחנו הולכים לדשא. אנחנו מגיעים. אנחנו בחלק השני של הסרטון. כן, החלק השני. רגע, תזכיר לי למה אני סוחב הכל. החלק השני, זאת אומרת שזה החלק שאנחנו עושים ספורט. כן, אולי יהיה עוד סרטון, אני אזכיר לכם, עם אליהו. היום נעשה אולי עוד סרטון. יאללה. צועדים.
שוב. תניח את זה פה נראה לי. שנייה, לא עוד. חבר'ה, זה אחלה. הנה, יאללה, מצאנו מיקום. יאללה, אחי. וואי, כבר מתחילים להכות אותי. בואו נתחיל עם הפריסבי. פריסבי צריך הרבה מקום, נתחיל מזה. לא, אחד. מתחילים מהפריסבי האדום, יאללה. אור, אתה תופס? זה גרוע בפריסבי. שנייה. תניח את הטלפון. בוא. הנה, כמעט. פריסבי נפל. שוב. אור, מחליפים צדדים. כל הכבוד. מחליפים. עוד. צריך הרבה מקום, די, אני אוהב שזה ממש רחוק. חבר'ה, טוב. עוברים לפריסבי הגמיש. הכחול הוא אותו הדבר. עכשיו כן. נעבור לפריסבי הגמיש. תסתכלו, רואים אותו? הנה, גמיש. יאללה, אני אהיה בצד הזה. יאללה. מה אתה עושה? זה חזק. תסתכל, שים לב. חבר'ה, הייתה סצנה טובה. שיט. יואו, יאללה. מה אתה עושה? חבר'ה, אנחנו לא מבזבזים יותר מדי זמן. יאללה, עוברים למעטקות. ככה הוא כתוב. אחר כך נעבור גם לפינג פונג. סבתא וסבא שלי שם. אור, מי זה? זה סבתא וסבא שלי. כן. יאללה. יאללה, מתחילים. היי. איפה זה? הנה הכדור. וואו, קרוב. איי, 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 כמעט. כל הכבוד. הנה אני פה. או, אתה יודע שאני יכול להישאר אצלך כמה שאני רוצה? אמא שלי מסכימה לי בלי מגבלה אצלך. כאילו, עד איזושהי שעה מסוימת בערב. איי, איי, איי. הרוח העיפה איזה אשכרה. חבר'ה, לא נבזבז יותר מדי זמן, אז עוברים לפינג פונג. פינג פונג. לא, אני לא מעדיף. כדורגל, כדורגל. כפפה שנייה. או, כפפה שנייה. קח את הכפפה. כדורגל. או, בא לי גם להיות אחר כך לבעוט. איפה השער? אין שער. שם בעיתון. חכה אני. הנה כדור. אליק, אני בועט ככה שיראו את הכדור. לא, תעשה חזק. חזק. גול! כל הכבוד. אתם יודעים, אליק הוא מטורף בזה. אחי. לא, באת עוד פעם. ואחר כך אני. יאללה, הנה הכדור. שיט! וזה היה מסובבת. לא, די, תעשו יותר טוב. שיט. מה אתה עושה? אני אומר לך, זה גרוע. נשבע לכם שזה... שיט, תשמעו. זה יוצא לי 1000 מסובבות בשנייה.
מה? יאללה, עכשיו אני קח. חבר'ה, עכשיו אני בועט. אור, קח את הכפפות. 10 דקות. אוי, נראה לי ש... אין לנו זמן. נו, יש לנו, אל תדאג. אין לנו. יש, די. אם היה לכם כיף בסרטון ובאמת אתם רוצים לעשות לי טובה, אז תיתנו בלייק, תעשו סאב, תרשמו לערוץ ויאללה, ביי!